خلاص طالع على مصابي عصيت شاي؟ عصيت How can you sit like with this? Like no, right? You must stand. You must stand. Eh? No, low sit. Low sit. Low sit. That's good. Good עברית? Low sit or no? לא לשבת. לא לשבת. And לא לשב is for a girl, eh? לא לשב. תמיר, תרשו אליי. אלון, תרשו אליי. يلا صلي يلا يلا vamos גבוה. נטע, כנס להם, תחזיר לו, עוד פעם, עוד פעם. קצת קדימה עכשיו, קצת קדימה, סלי. חלק! על השש, על השש. כן. אין דן, תהיה עם הכדור, הלאה, מהר. לך גבוה, ניקו! זהו. עכשיו. באת יפה. יפה מאוד ילדים. יש דיפנס. עומר! סלי! על זה דיברתי, הכדור הלך לשם, תבוא נמוך. תלך. אנחנו פותחים לך אמצע. עומר אתה? עולה שם! כדור שני! לא עם הפנים! שמה, באו! שומע! אין לך פחקן, תעזור לו שם. נטע, לכיוון האוט! נטע! שומע שטח. עזוב אותו, נטע, לך גבוה. עזוב אותו, הוא לא מעניין אותי. זהו, לך גבוה לבלם, זהו, שלא יצאו. אתה יודע, לך על השס. עד שני! חכה, אל תצא, חכה! עוקף לעוד! תודה לבין השער. רק את הימין. יוני! טוב, גול. תמיר עוד לאמצע, תמיר. לא יצא! לא! אופסייד. אוקיי, קדימה, נטע, שוב.
רגע, תרווחו את המשחק מקסימום, ציוני! יופי המבט, דניאל! דניאל, יופי המבט! פתח אותו רק כמה שאתה פתח אותו! בין לבין, עומר, לא להתבלבל, בין לבין! פלג, רגע! פלג! אלון, תעמוד באמצע! תמיר, דחוף! סיסי, אתה באמצע, אני אומר. לא פה, לא, אתה לא תקבל. סיסי, 6! חפשו יותר מהר ולצאת עם הכדור, הלאה! זהו פלג! פלג, תמשיך לאמצע, לך גבוה, לך לקיצוני. זה ביניהם, זהו. הלאה. זה קורה, מגרש מתון, תרגלו, הלאה. רגע, זיבו, נשחרר, זיבו, לך! זה, תעצור! אאוט! רגע, שניר! חכה. אתה. יש פה שתיים, היי! נדב! רוני! רגע, ניקו! דן, חוף את הקו! סיסי, עומר! רון, עוד אחורה! אגמי, על הארבע! אגמי! בראבו, תמיר! ראשון, נכניס! זה, ניב, זה, לא לבן! יופי! לא לבן! הימין, אגב! הימין! תן לו, תמשיך, סובב! אין לה רמה זולה, צא! ניב לא מפס! תזהה ניב! ניב תתיז! זה קדימה! זה! תגיעו עד החצי! זהו! יופי! תגיעו עד החצי! אופסייד! ניב! תשאיר את הכדור פה! תשאיר אותו פה! דן, ישרו קו! פלג, ישרו קו! זה! אגמי! נתן דחוף לאמצעות! דחוף! דחוף אותו! זהו, אתה לבד! תנועה גדולה של אגמי! שום דבר! יש! למה רון לא בועט? יוסי! דניאל! דמי! רון! הלאה גבי! עזבו את זה! לך קדימה! תוסיף אחר! הלאה, הלאה. רון! לרצפה! דן, ממשיכים, לדחוף. תמיר, לדחוף. עוד. בראבו, עדן, בראבו! יופי לחצת עם הפנים, עדן, דרוך! הלאה, שחק! שקט! זהו! זה עד הסוף! זהו! אגרסיבי! בראבו! עזוב ילדים, גם אני לא רוצה פה. רגע, שפט, רגע. היה כדור, תמיר, היה רגע. גבי, אתה חייב טיפול? לא, אנחנו בלי קשור. עדן. אל תצא. אתה צריך ספריי, מה אתה צריך? דרוך, זה יעבור לך שנייה, עדן, תמשיך לרוץ. רגע, ציון, אני לא צריך אותך, גנוב טיפה. זהו, גנוב טיפה אליי. הלאה, מרוכז. טוני בין הבלמים, אחד מכם, חייב להיות. או אתה או תמיר בין הבלמים. הלאה, קדימה, תפקו, יש הרבה זמן. רגע. בוסי. שב! זה כולם! די, דחוף אותה! תן לו יד! סליחה. עכשיו. תדע לך, גם בליגת העל לא מוציאים צהוב אחרי דקות. בגביע, היי!
לעומק, קדימה, קדימה, אין זמן! להיות במקומות! יש לי קצת רבע, תגיע, ציון! טוב מאוד, תמשיך ציוני! חזרה אל המרכז, ניב, בוא לאמצע, בוא לאמצע! בוא! אחורה, אחורה, בוא למקומות, עומר! עומר! לך לגבוה יותר, עידן פה. אופי הקו 3. עכשיו מי יראה? גוני! גוני! לא נורא ילדים, זה מהלך יפה, לא נורא. לחץ גבוה! אם תמיר יוצא, עושה קו 3, אתה באמצע. עדן, תשאר באמצע. ציוני גבוה, נטע גבוה, זה הכל. נטע, אל תלך אחורה. לא הולכת אחורה. הלאה, זוויות כתפיים. זוויות כתפיים, 165. תעביר את הבעלם הזה יותר, הוא יוצא. זהו, עוד יותר אחורה, עדיין. סלי, לא לפרק את המקומות, סלי! מה אתם טוב, הוא לקח, תאמין, חזק, חזק, תאמין, חזק! תחזור למקום עכשיו. סבלנות, סבלנות! שקט, ניב, שקט! תחליף, נטע באמצע, מצוין החילוף. בוא נגיע. רק את הימין. הימין תנאי. אין הרמה זולה, אין הרמה זולה. לא, הקפטן לבד, דוני. אין הרמה זולה. אין הרמה זולה! לך עומק, לך עומק. לך עליו, לך עליו. גם אם מצב כזה רוץ עומק, שייתן לך מעל ההגנה. לחץ! אתה פשוט! כן! חפשו שחקנים! טוב הבריחה ילדים! יופי, יופי! טוב הבריחה! טוב בגור! טוב! זה לא טוב! טוב בכניסה לעומק, סלי, טוב, טוב! חכה, דניאל, באמצע הכדור! טוב בכניסה לעומק, רגע! סבלנות, סבלנות! בעמדות, בעמדות, סבלנות! סלי! יופי ילדים, יופי, יפה מאוד! סלי, 6! סלי! עומק, תנו על העומק! לא נורא, לא נורא, זה טוב, זה טוב! קצת יותר! זה 6! תמיד, פחות עוצמה יותר מרגש! טוב היה! עומר, אתה לא נותן לי... היא באמצע, אין לי לב, לב! טוב הסוויץ', טוב! לחץ, לחץ! מיקו, מיקו! גוני, גוני, בוא, גוני! מההתחלה! גוני, תבוא להיות אין לו, בוא לפה, בוא לפה, בוא! אין לו! עכשיו! לא, הוא דף חכה עם הכיפה! דוד, פס, פס! בוא, דוד! יופי פרץ! כאילו יותר לפתוח את הפרץ! טוב, דניאל! רגוע! באו! גוני, קודם ראית שגלאזר מתחיל לחזור אחורה, תתחיל לרדת, לקבל, להיות באופציה, זה היה ברור שהוא הולך לסטרוסבן. די, פס קשה לך טוב, אל תמנים. סלי, יותר נמוך, סלי! תשתלב! יופי, אגב, עומק בין הבלמים! גוני, את התנועה נטע, תתחילו מעקב הגנה! ואז תבואו לרווחים, אז! הלאה! ולכנס כף 3, לא תמיר! טוב, ציון! לך, לך מותק, לך!
כדור שני, רס דיפנס! לא יוצא! עזוב אותו! לא נורא, פנים לכדור! טוב היה עידן, טוב העבודה, טוב! פנים לכדור גבוה! ציוני גבוה, אל תפחד. היי, צא! תמשיך. חוזרים אחורה עכשיו! אפשר לתקוף את הכדור, תמשיך, רואים אחורה. יופי, רעיון טוב, תמשיך רון, תמשיך! עוד אגמי, עוד אגמי! תזוזו! שימו! לא נכנס. אגמי! לבלם, לא יוצא, את הימין! קל מדי! בראבו, זה הכל! עוד לאמצע, חזור, דלי! דלי, חצר שחקן באמצע, דלי! תפו! בא, תזהה מאחוריך! עידן, שים לב! נים! לא נורא, לחזור! לך עליו! זאת התקפה, טוב! זאת התקפה! תחזור את הרב! גוני! שקט ניב! גוני, עוד ניכנס בין הבלמים, גוני! עומר חזק, עומר! בין הבלמים! דלי לחזור! מהר! תחזור עומק אגמי, יופי! ביניהם, עזוב את זה! שימו! את העומק, ברח, לא את המשחק. שקט! רון, כנס להם. להסתדר! קו הגנה יותר קרוב לקו קישור, תנו להם להניע. תנו להם. צא לאט. אתה עוקף נדב, עוד האמצע. אתה עוקף עוד נדב. עוד! היי! אלון, תשב! הלאה, לחזור! סיסי! הלאה, כל אחד שחקן, אחריות! גם יש לנו אופציה לערוך. בוני! דלי חזור! בוא לפה! תניעו את הכדור, תרגיעו את המשחק! תמיר, אתה וגוני 2! נטע לפניכם, רון ימינה. תרגיעו את המשחק, זהו, תרגיעו. סבלנות! רגוע! תניעו! יופי! רגוע! עכשיו תרגיע! בראבו שלי בתבנית, בראבו! קום! אבל יופי ילדים, זה מהלך יפה מאוד, יופי. כן, אתה וגוני. בראבו ילד, בראבו, זה יפה מאוד, בראבו. על הפנים לכדור גבוה. נטע, שער גבוה, עדן, ציוני, 4 וקדימה. עומר, לא להפסיד בשום מקרה. רון, אל תלך אחורה, רון. לא תשמור על הגוף.
ביניהם, זהו, ביניהם. עוד. בסדר, תמיד, בסדר, הוא לא יקבל את הכדור פה בחיים. דוד כתב קו 4, סמיר, אתה צריך לקחת, זה נופל לך על הראש. נופל לך על הרגל אפילו. בראבו, ילד, בראבו. פרס אאוט! לא מגיע בבישון. קדימה. עזוב, לראות בבישון. לא מסתובב, יופי. גוני עוד אחורה, גוני. לא יוצא גוני. תמיר עוד לאמצע, עזוב את הצד, תמיר לאמצע. בואו. ילדים, שחקן על הקו. לא חשוב, אני שיטו יצא. חוץ לעומק. חוץ לעומק, קח אותה. נתעלק. שער באמצע. צריך לדבר, אתם רוצים. אלו. מה קרה? הנה, יכול מאוד, מצוין. אפילו מעל ההגנה עוד יותר. חכות. חילופי מקום. קרוב. שער באמצע, לא רוצה. קרוב. עידן אתה. אופסייד. נטע. יאללה, נטע, תחזור לארבע. נטע על הארבע, מהר. רון, בוא טיפה אחורה, רון. צא, לך על ה-15, לך. נעבצו יותר מהר. אופסייד. לא ברח עוד, שקט. לך לעומק עכשיו. לא לוחצים, לוחצים כדור אם הוא בא אליך. באמצע לוחצים כדור. רון, תחזור עוד, נדם. דימו! זה כבר! כן! דימו! ולתת! עוד נדם, בראבו! אנחנו עכשיו לוחצים כדור! למה, גוני? לבד! זכות האפות האלה, זה לא אנחנו! פשוט! אני מעדיף ככה! נטע, גוני יצא, אתה חוזר! נטע! לך עליו! אוקיי! ימין! שופט, די, שמת, שופט. זימו! 15 is crazy. תן זימו! He can't him. We just shouts. יש לי וידאו. עמוד על הכדור. כמה, דניאל? ציוני, לא אתה. לא, דן, לך כשחקנים, לך. עדן, בואו תקבע. הוא שחקנים, הלאה. רון, עוד יותר קרוב אם הוא מזיז לו את הכדור. הלאה לרפח! סבלנות, רון, בואי יותר גבוה. עוד גבוה, עוד, ציוני! לא שווה, כולם, גם לכם אני. טוב, לשופט גם. תמיעו קצת. מדויק! אל תפחדו מהלחץ, אל תפחדו! בוא, תמיר, בוא. עכשיו אתה חייב לדלג, נעשו 4. עומק, אגמי! יופי ילד, יופי הידיים, כדור טוב מאוד. עומר! ציוני, דקה, ציוני! לא בסוויץ', טוב. רון, שקט! חכה נדב. צלי! אין פה שחקן, צלי! עכשיו! עובדים! עוד! בני, בוא. רוני, קו שלי. אני סמי.
מצחיק, קובר. הלאה, הלאה. אאוט! אין לו לרגל. זר! לא לאבד. נסיים את המשחק. יאללה. יוסי! אבל יצא! בוא סלי, בוא! סלי, תעשה צעד לפני! תסתכל, אתה מאבד צעדים! רוני, עוד אליי. אתה מאבד את הצעדים! 10 מטר. יאללה, תמיר, זוז! בוא לאמצע, איך לא ספק. בוא לאמצע מקבל. קח פה, קח. טוב, עוד תנועות, עוד יגיע אליך, אני אומר לך יגיע, סבלנים. הלאה, ניב, עוד עובדים. הלאה, תנועה, חילופי מקום, הלאה, עדן, חילופי מקום. לא נורא, לפתוח טיפה את הקרסול, לא נורא. בני, יוני, בוא לאמצע, לא מתאו, בוא באמצע. זהו, לא מוציא, לא יצא, לא יצא. זהו. בראבו נטע, עוד עלייה. לאמצע. בראבו פלג. עומר אתה, עומר גוף! עוד פעם לסדר. סלי! עדן, תעמוד מאחורי קו ההגנה. מאחורי קו ההגנה. עדן, לבוא מאחורה, רגע, אל תוציא, דניאל. רון, עמוד גבוה. הלאה עומר, הלאה עומר! רגע. רון, כנס. ציוני, לך ליד הגבוה. שחק, הלאה. הלאה, פלג נטע. גבוה, רון, אל תבוא לי אחורה. גבוה. אתה. הוא מתקדם קצת. סלי אתה. ניב אתה. זה הכל. פה זה נטע, בסדר. לכו, תמתחו אותם עוד. פה זה בסדר. קח. נטע, אל תלכו אחורה, עוד. זהו. מהר לדן. רגע, סבלנות. יופי, עכשיו. ניב אתה. ניקו אתה חופשי. סבלנות, אמיר, עוד גבוה. תן לנטע את השטח, 4 יצא אליך, עוד גבוה. זהו. הנה, עכשיו תמיר, חייב קדימה. זהו. איך אנחנו מוכרחים יפה. היי! מהר ציוני, מהר! יופי ילדים, אבל זה הייתה נעת כדור טובה. פשוט. לך נרון, לך! בראבו ילד! עוד סוויץ', עוד! רוני לא יוצא, את האמצע! לא יוצא! אמיר, כדור שני! אין סלי! בראבו ילד, עוד! כדור שני, תמיר עולה שם, כדור שני, אתה לבד. יופי, לצמצם! יופי! עכשיו! דלק, גם מתנועה! זהו, גול! עדר, אתה, אם הוא מחזיר אותו לאמצע, אוקיי, שימו לב! מהר! שימו! היי! תמיר! גדול. נדב, תן לרון להוציא, ובוא אחורה. רוני, זוז! נדב, תחליף עם גוני מקום, תוך כדי, חילוף, זוז! זהו, עכשיו אתה תקבל. גוני, לך עוד, לך! זהו. רס אאוט, זה בסדר. נדב, הכל בסדר, מול הכדור. אל תלך אחורה. רון, ישר אתה יוצא למוציא, בוא אחורה, ישר למוציא. הלאה. ציונית, עוד לאמצע אם נחטוף. לאמצע.
לא, גוני, לא אתה ותמיר יוצאים לי מהאמצע. לא רוצה. גוני. צא אליו, צא. צא לא יוצא מפה. מה עשינו? בראבו. תשמור עליהם. תעצור! בלי! כל המקומות, ניב! חבר לכדור, ניב! טוב, רון לבד! רון, תבוא ממנו לפה, היה לנו שקט. ניקו! גובל! לא נורא, פרס אאוט! נטע, זה תנועה טובה, נטע. אני מעדיף ככה. יש להם המון רווחים, אנחנו לא רואים את זה. לא קרוב, זה בסדר, לא אתה. נדב, אתה על אוויר, גוני. לא רוצה שתצא יותר מדי. לא, מה אתם עושים? היום לכת שם. עוד מדרגה. גוני גוי אליו. שימו לב, לא יוצאים, היי! אתה לא יוצא מהאמצע. גוני לא עובר. אנחנו עושים פרס אאוט כמו שצריך, הלאה. מה? צד שני. הנה פלג. זהו, ממשיך, מה אמרנו? לא מרביע. תמות, כולם תמות! גוני, אם נדב בא, אתה צריך לבוא. גם ילך לרחבה. בסדר, תשארו ככה, בסדר. לא נורא, פנים לכדור, הלאה! תחליפו בו את, אז איפה 2 מטר? קו 4 מסודר! לא אחורה, לא, אלון! אתה צריך לגעת בראש, זהו! הלאה, עידן, הלאה, לך עליו! בחוץ. לא נורא, ניב, בוא לאמצע. בסדר. ציוני, רגע, סלי, זה תנועה טובה. אל תוציא! סיסאי, ציוני! תנועה טובה, קדימה, בואו. אגמי גבוה, עוד! רגע, עוד! להשלים מסירות. ניב, אין מדרגה, להשלים בטוח, יש לנו הרבה אפשרויות. עוד! פלג, הלאה! אל תפחד לתת, מתמודדים עם הכל! כן. מצוין, הלאה, לאט, הלאה! בוא נבוא. פלג! סיסאי, נמוך. אין לו. צא! עכשיו! יופי, דניאל, נטע! יופי של פתיחה, הלאה, מהר אבל נטע! מהר, תמיד לבד! תמיר! יופי, אגמי! בראבו, ילדים! ככה שומעים כדורגל, יופי! עוד שהוא נפל! כל כדור על הרצפה הזאת. רגע! פלג, אין לך לא דופקים לו חשבון. אחד ראשון, אחד שני. הלאה, דן! יופי של כדור. כדור טוב. פרס אאוט! ציון, זה הרמה טובה. פרס אאוט! תמיר, עוד לאמצע, לא צריך אותך פה, עוד לאמצע. איך הוא יוצא? רץ אותו! בראבו, תמיר! תמיר, עומר, אתה מוביל אותם! בראבו, תמיר! אתה מוביל להם מהבלגן! אין בלב! עצור! יופי, בלי כוונה. יוסי, זה בגלל שאתה פה.
how to shoot. דניאל, היה טוב. אבל יש לך שחקנים מצטרפים! לא הולכים בראש בקיר! דוני! מהאוט מהאמצע! אם הוא מסתובב לי, כל הלחץ נגמר! בסדר? בוא, יצאת... בוא, אגרסיבי, גם בפאול. אם צריך קוני, אז פאול. זה לא יצא ככה לרוחב לצד שני, ראית מה קרה? הלאה, עדן, הלאה, עוד! לא נכנס ביניכם, רון ביניכם. זהו, עכשיו צא! ציוני צודק! לא להסתכל, הוא ממשיך את הריצה, תמשיכו איתו. פלג! פלג, לא יכול להיות שהוא מסתובב מותק. תחזור אותך. בראבו, תמיר שלנו. הלאה, שניר, במקומות. ניקו, במקום. עומר, לא יוצא, קדימה, שימו. זהו, צרו את המשחק, תמיר! תראו לי את המשחק מההתחלה! בראבו. הלאה, לא נגמר, יש הרבה זמן. תהיו רק מרוכזים. רגוע, דניאל! עוד תפתחו אותם, עוד! יופי! תראו כמה שטח יש לנו, תראו! לא נורא, בסדר. יופי אלה. לא נורא, זה טוב. זה מה שאני רוצה, יפה מאוד! לחץ, יוני! יגמי! כדור שני, דן! מהצד השני. שקט. לבד, יש לו למקום. נסגור את האמצע. לבד, מותק. לא נפתח את המעבר. לא, חכה! מי פאול! אתה חוטף זה גול! לבד! יד! יופי! נטע עוד! טוב הנחישות, טוב! עומר, תעשה תנועה! אלכסון, מה אתה רוצה? אלכסון! בראבו, גלאזר! בן אדם מגיע. ניב יותר מהר, תזיז את הכדור ולך לדאבל. אני! לכולם למעברים, הוא נראה באחד! היי! טוני אמצע עוד! זה רון, דאבל, הוא לא יכול לתת לך ימין! יוני לבד! סלי! עכשיו יוצאים מסודר! סלי, אתה במקומו! אלון! סדר הגנה, אלון, עכשיו! דן, סדרו את ההגנה! לא נורא! ציון! שקט! אל תעצור! בלם עכשיו! בלם! ציוני החזרה, גדול ילד, הלאה! ממש פשוט, נתנאל! יופי, פשוט ומהר, הלאה! אגמי! אל תבוא! יופי, מהר! כמה מקום יש? עוד, ציון, עוד! עומר! סלי! תמיר, תחוף אותי טיפה, תמיר, כדור שני! נטע פשוט, תתחיל מההתחלה, מוטה, מההתחלה! סלי! אתה לא עובד היום! מההתחלה! טוב, אלון, יופי של טכניקה! ילד, יופי! זה הכדורים, אתה רואה שהשוער לא יכול לצאת בין ה-16 לקו. דוני, אתה יכול עוד טיפה לדחוף? או אתה או תמיר, שלא יצאו לנו עם הפנים, דוני, זהו! חכה נדב, חכה. נדב, המגן בחוץ, חכה. לך יותר לאמצע אפילו, לך. אל שובב את הגב, נתנאל. ציון! הלאה! לא יוצא! לבד! ברח, שלא יתקדם בברח. תחזור לעמדות יותר מהר! מאוד זווית כתף! רובני, אתה עוקף. היי, תרגישו שחקנים, ציוני, תגיע!
יופי של עבודת הגנה. נטע, זה פשוט בפעולות. הלאה, חכו! תיכנס דרך הפעולות הפשוטות, יבוא. דניאל, לא! יבוא. גבוה, רגע, לא לזוז, לא! גבוה! עוד! עכשיו שחק, הלאה. שקט! הלאה! בוא. נטע, עוד, נטע. קח את הבלמים, קח, לכו מפה. לא, לכו מפה. עוד פעם. אין, תזיז אותם, זהו. יופי הביטחון, ילדים, כפיים, הלאה. הנה עדן בא, פשוט מותק. יפה מאוד, עומק! פרס אאוט! על הקשר האחורי, בוא. בוא, אם חוטפים תקבל כדור, בוא. זוז! שימו, להשתחרר. יפה מאוד, לבד. קום סלי, קום! דניאל! רגע, דניאל! דן! גוני! דניאל, עוד פעם עם הרגל! דניאל! דקה, סבלנות! זהו! טוב ביד! מרווח! טוב יוני, טוב היה, טוב! קדימה, הלאה! הלאה, תחזור לקבל! אחריות! דלג עכשיו, זהו! עברנו את זה! יופי, מצוין! לא מדויק. אבל זה מחשבה נכונה, לא... על הגלאזר, על הילד. ציוני, בוא לתשע, בוא! אופסייד! בסה! אופסייד. תראה שם אם יש כדור שלנו. עזבו לדניאל! להסתדר, רגע! בואו גבוה, זהו. יש אחד שם, אבל זה לא נראה לי שלנו. פינה? שם יש רק. שניים? אחד. דלג! איפה? זה לא, זה שלהם, זה נייק נראה לי. כן. טוב, תראה שם יש כדור שלנו בבקשה. יד! אלון! דלג, לא ברור! אתה נותן לו פס, אתה מסבך את עצמך! רגע! יופי, צא, הלאה, צא! לך גבוה, דלג! בראבו, סוויץ' אגבי! טוב אגב, יד! צא רון, עוד! זה ציוני לאמצע, עוד! טוב, אנחנו הולכים את זה, עוד לאמצע! מימני! מעבר! עצור! יאללה! תגיע דן, תגיע! רגוע דניאל! הנה. גבוה ציון, גבוה, הוא יבוא איתך. בדיוק כשהסתכלתי עליך, פתאום ראיתי את זה בעין. זה עם הכדור, זה! תודה אותי. בבקשה. יופי, עכשיו דלג, זהו! יופי של כדור, יופי של זמיר! דיבור לספין! גובה זה לא אומר. סלם! בר!
קח כדור. רוני! מי הולך בבקשה? 2 מטר 50 ותוציא כדור. הלאה רוני, זה כדור שלך רוני, קדימה, הלאה. לעבוד רגליים, רוני! אדם, מחזור, הלאה. מי הולך להביא את הכדור בבקשה? וויסה! לירון, כדור בוא! חוזר. לא עובר! שימו לב קצר! נים! בר לא עובר! בר רגליים, רגליים! יאללה, וויסה! שוער, היי! תצא! את ההפחדות פה בשמאל! תמיר שוער באמצע, גוני גיאו שם! תחזרו! טוב אגמי, יופי ילד, יופי! להסתדר, להסתדר! יוני שוער חלוץ, זהו, לא יוצא, לא יוצא, לא יוצא! לא יוצא! כדור מדי, יוני ואגמי! לא, לא! דניאל! דניאל! אגמי, לאט לאט תחזור. יותר קדימה, דניאל, תקח את הכדור. קח את הכדור קדימה. יוני גבוה! גבוה! הלאה, שוויסה! ארוך, אלון. עשית! עכשיו, עכשיו! יופי, דניאל. עוד, עוד. דניאל, לצאת לכיוון הכדור, תמיר שוער. חפש עומק. לא מגיע, תענה, גדול! גדול, בוא עכשיו, בוא! בר! ניב! ניב, זה הקוקי! זה עם הקוקי, ניב! מאחוריך! זה גבוה שמאלה! זה גבוה! שוער, שוער! לא נורא, לא נורא, לא נורא, דן. טוב, דן, טוב, לא נורא. צא, ציוני, עוד, צא, לא, צא. קדימה, קדימה! על הקו. ניסאי! לקחת סיסה! אין לו! זהו! סתובב, הם כבר יוצאים, סתובב תמיד. לכו. לבד סיסה, לבד! שני. בואו! טוב רון. אתה בין לבין. טוב מאוד, יוני, זה